מה קורה חברים? כאן לידור כהן, זה יניב. יניב, שלום. כן, שלום, יניב, תגיד שלום. שלום. אוקיי. אז אני רוצה להתחיל סדרה של Overwatch, כמו שאתם רואים, כבר אנחנו במשחק. סתם לא זה סקרמש, בינתיים אנחנו סתם משחקים. אבל כן, עוד פעם מאיר חרא. איזה כיף, אם אתה פוגע בטרייסר והיא מזדמנת, זה עדיין מוריד אטום של דמג'. באמת? כן. כשנחליף משחק אני צריך ללכת להוציא אוכל. מה? לאן? להוציא את הטוסט. רגע, דחרתי שהכנת אותו. כן לידור. הכנתי אותו. הוא עדיין מתחמם לי. ידעתי, אין מצב שתעשה טוסט כזה מהר. זה לא אפשרי לידור. זה כן. יש לך להביור. גם לא אחי. שזה אין לי באמצע בכלל. למי דיברת? היא לא יכולה לזוז כמו שיש לה הדמויות יכולות. מי, ווידו מייקר או אנה? היא דווקא את האולטי שלה, לא הרגה אף אחד. הרגתי אותה. והיא לא הרגה אף אחד, איזה ביוס. אבל שמתי היל! שמת, אבל שמת. מה? כן לשמור, אתה לא חכם כל כך. במקרי פגע בי עם האולטי שלו והוא לא הרג אותי. הרג אותי. יש להם באסיה. הוא הפעיל את האולטי שלו. לידור, הטוסט אצלי. אה? הכל בסדר, הטוסט אצלי. וואו. רגע טוב. אז אחי, תסתכל מה הם עושים לנו, בואו, זה האחרון. טוב, בגלל שהספאונט שלהם הם בול ליד זה. אז גם אם הם מתים, הם נוצרים ליד זה אחרי תוך שנייה. אני בא לעזור לך, אחי. אני רוצה להפעיל את האולטי ושכחתי שאני חייב לשים אותה למישהו. אז מתתי. וואו. טוב, הפסדנו. לא הפסדנו, אחי, מה גרם לך לחשוב שהפסדנו? השעון. בעיקר. וזה היה הסרטון של היום, אז כן, תאר על החתיכה בסוף, יצא לי משהו בערך. טוב, אז תודה שצפיתם.